היפה והחנון, ספשייל הייפיי. ואני חשבתי שהייפיי זה היפנים. מחר, אחרי החדשות. אפריקה היא הרבה דברים בשביל אנשים רבים, עבור מוטי זה חיות טרף בסוואנה, אנטילופות, תנינים טורפים, עדרי בקר שעוברים איזה נהר עכור, עבור אחרים זה צרות צרורות, שחיתות פוליטית, מגיפות, אי אפשרות להשתלט על, על מחלות כגון איידס, כגון קדחת וכולי. מלאריה. אבל הנה חברה לא קטנה ששמה IBM מחליטה להשקיע בניירובי, בירת קניה, הון תועפות כדי לגייס מאות אנשים ולהקים מרכז פיתוח. לא מרכז הספקה ושירותים, אלא מרכז פיתוח. Okay. אפריקאים מפתחים עבור IBM מיזמים חדשים. זה מוזר, אבל בדקנו ומצאנו שהדברים לא פשוטים או לא מפתיעים כל כך את מי שעוקב אחרי ההתפתחויות באפריקה. דוקטור ארד מרגלית, הוא יזם הייטק גדול מאוד, הוא יושב ראש ומייסד של JVP, קרן הון סיכון ענקית, שעשתה איזה 100 אקזיטים מוצלחים. הוא גם יזם חברתי, והוא גם משקיע בחברות הייטק באפריקה. אז תן לו, העניין היה הפתעה גמורה בשבילנו. תראו, אפריקה זה יבשת של מיליארד תושבים. תחשבו על זה כמו סין לפני 20 שנה. ובעצם החברות הגדולות היום, של הטלקומוניקציה, של תשתיות הבנקים, של כל התשתיות של המעבר מחברה של כפרים לחברה אורבנית, בעצם זקוקות להשקעה מאוד גדולה. ועכשיו חלק מהחברות כמו נוקיה, ועכשיו גם IBM, חברות אחרות, אומרות לעצמן את הדבר הבא. במקום רק להקים שם תשתית, אנחנו צריכים לפתח את האפליקציות, אנחנו צריכים לפתח את הדברים, והפתעה, הרבה מאוד מהחבר'ה הצעירים שם הם דווקא משכילים, הם גרים בתוך הערים, הם הולכים לאוניברסיטאות, והיום נוקיה הקימה כבר מרכז פיתוח מאוד גדול. סין, שהתייחסה לאפריקה בתור מקום של חומרי גלם בלבד, הקימה עכשיו את הקבל התת-מימי הגדול ביותר של, בהשקעה של 400 מיליון דולר בין אפריקה לבין דרום אמריקה. וכל מי שמבין, מסתכל מבין, שבעצם היבשת המתקשה הזאת, עם הבעיות האלה, עם המאגרים ועם הרבה מאוד מה-PR הקשה שאנחנו מבינים, היא היום הגבול הבא, the new frontier, של ההשקעות, של התשתית, וכל מי שהיום רוצה להסתכל על אפריקה אחרת, לא רק מחצבים וניצול, חייב להיכנס לשותפויות, והישראלים יודעים להיכנס למקומות חדשים לפני האחרים. אז יש חברות ישראליות שכבר עובדות שם, ואני מבין שעושים גם מאמצים לגייס כוח אדם גם מישראל, צריכים לפתות אותם ממש בתנאים טובים, לבוא לעבוד שם. נכון, תראה, חברות כמו אמדוקס שעושות את מערכות הבילינג היום במדינות כמו ליבריה וסיירה לאון וגיניה, וחברות כמו ECI שנכנסו עכשיו לאוגנדה, וגילת שבונה ברשת הלוויינים שלה גם בקניה את התקשורת בין הבנקים, ועשתה עכשיו בליבריה פרויקט חינוכי מאוד גדול. ועוד משהו שקרה זה שחברת ארטל ההודית, שהרבה מאוד חברות ישראליות עובדות איתה, נכנסה וקנתה עכשיו באחת מעסקאות הטלקומוניקציה הגדולות את חברת זיין ואת כל הפעילות האפריקאית שלה, שהיא גם פעילה בה. מה זה זיין? זיין זה חברה ענקית שפועלת גם במזרח התיכון עם הרבה מאוד מדינות ערביות. ומכיוון שהרבה מאוד מהחברות שלנו, לנו יש חברה בשם סלטיק וחברות אחרות, שמוכרות כבר להודים בהודו, היום כשההודים נכנסים לתוך אפריקה, אז אנחנו מפתחים את האפליקציות החדשות. עכשיו, באפריקה לא מחכה עד שיושלמו התשתיות. זאת אומרת, שהשקעות התשתיות הן השקעות אדירות, יותר גדולות משהו בהייטק, לסלול לאוטוסטרדה, לסלול בסילת רכבת וכו'. אז מה שקורה הוא שאפריקה מדלגת על דור. בדיוק. בדיוק, זה מה שקרה גם בהודו, וזה מעניין. כי היום אם אתה צריך להקים את תשתית הטלפוניה במדינה אפריקאית, יהיו לך הרבה יותר משתמשים סלולריים מאשר משתמשים קוויים, ואתה תשתמש בטכנולוגיה של הדור השלישי והדור הרביעי, לפני הדור השני, ולכן היום הרבה מאוד מהמקומות... אין להם פקסים, אבל זאת, יש פקסים. אבל זאת גם הזדמנות. תדע לך שבקניה מ-2006 משתמשים בארנק סלולרי יותר מכל מקום אחר, כי מערכת הבנקאות... היא קצת מאחור, אז לכן המערכת החדישה של ההשקעות, זה המערכת שהיום עובדת. ובכלל, ישראל אולי כדאי שתנצל את ההזדמנות הזאת של ההייטק, כדי להתייחס גם לאפריקה וגם למדינות אחרות קצת אחרת. במקום מחצבים וניצול וכל מה שקורה,
אולי אנחנו יכולים לבנות את הגשר של החדשנות, של המודלים החדשים. השאלה אם אנחנו כבר לא מאחרים, כי כמו שאמרת, יש כבר מדינות כמו סין ואחרות שהרי מובילות שם בתחומים האלה. איזה חשיבות היית מייחס לתרומה העצומה של ביל גייטס, שהחליט בזמנו שהוא ידאג שכל ילד אפריקאי תהיה לו חשיפה למחשב? אני חושב שזה דבר אדיר. אני חושב שהיום גם נכנסים עם לפטופים הזולים בעולם. היו פה עכשיו מנהיגים של 6 מדינות אפריקאיות, והם אמרו, אחרי שהם ראו את ישראל באחת הוועידות פה, ביוני, הם אמרו שעכשיו אנחנו מבינים שהמודל של ההתחדשות, של החדשנות, שאנחנו צריכים לאמץ, זה לא המודל האירופאי ולא המודל האמריקאי. זה דווקא הישראלים שבאים למדבר ומפריחים שממה. ואני חושב שהכניסה של ישראל יכולה להיות גם במערכות רפואיות, גם בקיטים של בדיקות שהיום נכנסות לתוך אפריקה בגדול, וישראל צריכה להיות חלק מזה. ואם היה לנו את האידיליה של החקלאות עד מלחמת ששת הימים ויום כיפור, ואם אחר כך היה נתק, אז היום אנחנו יותר מפוקחים. היום אנחנו יודעים שטכנולוגיה יכולה להיות גשר, אבל אנחנו רוצים פרויקטים ספציפיים, שיתוף פעולה, רצון טוב, ושיקחו את הסטארט-אפ ניישן של ישראל. יש לי סיים קצר לראיין את אראל מרגלית, כמה אתם ראיינתו חמש פעמים. הוא מין ווליום כזה, כשיש לך מצב רוח רע, אתה משוחח עם אראל מרגלית, פתאום נוססת בך איזה רוח חדשה, אתה מתמלא אוויר, הכל נראה מלא סיכויים, אין דבר שהוא בלתי אפשרי. לא, יש עדיין אחר, אבל ירון, לפי הרקורד שלו, קח אותנו איתך לשם, אנחנו איתך. קח אותנו. JVP, Jerusalem Ventures. בואו נלך גם עם אותו הייטק, בואו נשכח רק במילה, גם לנגב ונהפוך את הנגב.